הלו, שמי טליה אלון, רכזת קורס מדריכי מחול הרובי בחיזוק ובי אדיוקיישן. אנחנו נעשה כרגע קומבינציית מדרגה ברמת מתקדמים. הקומבינציה מורכבת משלושה חלקים סימטריים שילמדו כל אחד בנפרד, ובסוף אני אחבר את כולם ביחד ל-32 ספירות סימטריים. תתנו, נתחיל בהליכה במקום, אני אמין. ללכת במקום, נתנו לי ברך מצד לצד. אתם ממשיכים עם הברך מצד לצד. תמשיכו ברך ותצטרפו אליי למאמבו צ'אצ'ה, ימין ושמאל. תמשיכו עם המאמבו צ'אצ'ה, שינוי קטן, טפ טפ ופד ורורה. אז טפ, פד ורורה, נוסיף ידיים, טפ, טפ, קיק, פעם אחרונה, מעולה, ואיתה מצד לצד. אז רק לראות. וללכת שמונה במקום. שימו לב, רק בעיטה אחת והולכים במקום. ממשיכים ללכת, עוד ארבע, שלוש. תעשו אותו דבר, בעיטה, אתם נשארים ללכת ולדרוך. עוד פעם, שימו לב להליכה, אז יש לנו בעיטה, שעשה הצידה, הול צ'יינג' וחוזרים ללכת. יחד איתי, בעיטה על שמאל. שעשה שמאל וללכת. תישארו עם זה כאן. בעיטה על ימין, שימו לב, לא לשנות. צ'ה צ'ה צ'ה. אתם ממשיכים ללכת. אז יש לנו בעיטה מעל המדרגה. שעשה בול שני. החזרה היא דרך המדרגה בהליכה וממשיכים לדרוך. שוב לימין. שעשה. עכשיו. הליכה. תמשיכו ללכת. שוב בעיטה. בשמאל. קיק. שעשה, שימו לב למעבר, לסטפ מעמוד, פעם אחרונה, ימין, קיק, שעשה, הנדל ומעל, לסטפ מעמוד, ובשמאל, קיק, מעולה, על עבורה, ותנו לי ברך מצד לצד, אז רק ברך. נחבר את שני החלקים, חלק ראשון בימין ובשמאל. טאפ אין אאוט, פעד עבורה. עוד אחד כזה, נעשה את זה שוב, ימין. חלק שני, קיק מעל, שעשה, בול צ'יינג', פנדלום, וסטפ מעמוד. קיק מעל לשמאל, שעשה, ופנדלום. מעולה, ורק ללכת במקום, על ימין, לדרוך. בואו נמשיך, תנו לי שני סטומפים בימין, ובשמאל. ברך אחת. והליכה במקום. שני סטומפים. שניים. ברך אחת. תמשיכו עם זה. שני סטומפים. גם בצד השני. הולכים במקום. וברך אחת. אז עולים למאמבו מאמבו. שמאל. ימין. ברך אחת. שימו לב לשינוי הבא. עולים למאמבו. אתם חוזרים רגיל. וברך אחת. והולכים. אז יש לנו ממבו, הירידה היא בצ'אצ'ה, סטומפ אחד, אז עולים בימין, אפשר להוסיף פה קפיצה, צ'אצ'ה, וזה הממבו שלנו. פעם אחרונה בשמאל, עולים. ממבו, ממבו צ'אצ'ה, וממבו בהליכה. ברך מצד לצד. מחברים את כל החלקים, כל חלק בימין ובשמאל. מוכנים? מההתחלה, טאפים, ושמאל. נעשה את זה שוב, ימין, ושמאל. קיק אובר בימין, חלק שני. שעשה, פדלו. קיק אובר בשמאל. שעשה, פדלו. חלק שלישי, עולים למאמבו. קפיצה. מאמבו צ'אצ'ה למאמבו. והליכה, עולים בשמאל למאמבו, קפיצה, מאמבו צ'אצ'ה, והליכה, ברך מצד לצד. אז כל מה שנשאר לנו לעשות זה לחתוך הכל לחצי ולקבל 32 ספירות. בואו ננסה. ימין, פעם אחת, קיק אובר, חלק שני, שעשה, פנדלו וסטפ מאמבו, עולים למאמבו בימין, קפיצה למאמבו צ'אצ'ה,
פעם אחרונה, ברגל שמאל, טאפ לשמאל, גו. קיק, שסה, פנדלום, וסטפ ממבו, עולים בשמאל, למבו, וזה הכל. תודה רבה.